אנחנו עוברים לנושא הבא, תזמורת הסימפונית של ראשון לציון חוגגת יובל. זו סיבה מצוינת לארח את אריאל כהן, המנכ"ל שלה, שיספר על ההכנות. תזמורת סימפונית תמיד נשמע מפוצץ ונורא קלאסי. אז איזה קהל מגיע לשמוע בעצם את התזמורת הסימפונית? מטבע הדברים, כן. מגיע קהל שאוהב מוזיקה קלאסית. אבל כדי שיהיה לנו קהל כזה, אנחנו פועלים בכל הרמות, החל מגיל צעיר. ומנסים לקרב אנשים למוזיקה הזאת מצד אחד, ומצד שני קצת לחרוג מהגבולות הפורמליים של מה זאת מוזיקה קלאסית. זה יכול להיעשות או באמצעות יצירות אחרות שאנחנו מבצעים מז'אנרים אחרים של המוזיקה, או שיתוף עם גופים אחרים בתחומים אחרים של אומנויות. אתם עושים גם, סליחה, אתם עושים גם קונצרטים לילדים, נכון? נכון. מה למשל? יש לנו סדרה של 5 קונצרטים בשנה, שאותם קונצרטים גם מוצגים בשעות הבוקר במסגרת סל תרבות. איפה? לבתי הספר, כן. בעיקר בראשון לציון. הסדרה עצמה פתוחה כמובן לכל מי שמעוניין לבוא, ושם אנחנו מנסים להציג את אותה מוזיקה, אבל במינונים קצת יותר קצרים, זאת אומרת, פרקי, כן. יצירות יותר קצרות, כן. שילובים של יצירות שונות, להגיש את זה עם הסברים, עם מנחה, לפעמים עם שחקן. לאיזה גילאים זה מתאים? החל מגיל 5 ומעלה. אבל למשל בקיץ, דיברתם על קיץ. נכון, אנחנו רק מדברים על קיץ ובעיקר על ילדים. זה מה שמעסיק אותנו, כן. הנה, יש לי משהו בשביל הקיץ. ב-28 ביולי אנחנו נקיים במשכן האופרה בתל אביב, אנחנו אגב גם תזמור את האופרה, נקיים הופעה מיוחדת בשיתוף עם הבלט הישראלי בניהולו של עידו תדמור. פולחן האביב, אם אני לא טועה. פולחן האביב, בניצוחו של המנהל המוזיקלי שלנו דן אטינגר. והרעיון כאן הוא לשחזר את מה שקרה לפני 100 שנה בתיאטרון שאנזליזה בפריז. מה קרה שם? שערורייה קולוסלית. מה הייתה? ניגנו, ביצעו כמה יצירות, מחולות פולופצים של בורודין, השופיניאנה של שופן, זה עבר בשלום, ואז פולחן האביב של סטרווינסקי, שהקהל פשוט התמרד. רואים בסרטים דוקומנטריים על התקופה הזאת. למה הם התמודדו? כי זה היה משהו שהם לא הכירו. חדשני, זה היה משהו. זה היה משהו שלא נראה כדוגמתו, לא מבחינת המוזיקה ולא מבחינת הבלט. איך התמרדו אז? זה מעניין. צעקו בקולי קולות, לגלגו, צחקו על הרקדנים. סטרווינסקי באיזשהו שלב קם ועזב את האולם במחאה. ניז'ינסקי, הקוריאוגרף, זה היה בלט הרוסי, נאלץ לעמוד על כיסא ולתת קצב לנגנים, כי הם בקושי הצליחו לשמוע את התזמורת. וזה קרה לפני 100 שנה. כן. היום זה כבר, למי שלא מכיר, זה עדיין נשמע חדשני ומיוחד. למי שמכיר, זה נשמע כבר לגמרי מיינסטרים. ואתם משחזרים את זה אצלכם. אנחנו משחזרים את שלושת היצירות האלה, כאשר בחלק הראשון התזמורת תנגן את פולחן האביב. זה הרכב ענק, זה תזמורת של מעל 90 נגנים. ורקדני הבלט הישראלי יבצעו חלק מהפולחן בהרכב קטן. בחלק השני התזמורת תרד לפית. ואז הבמה כולה תעמוד לרשות הרקדנים שיבצעו את השופיניאנה. האם יהיו גם יצירות חדשות או רק יצירות קלאסיות, מה שנקרא? זה מה שיהיה בתוכנית הזאת. זה מה שיהיה בתוכנית. ואנחנו מציעים כאן כרטיסים מוזלים לתלמידים, מוזלים מאוד. מה זה מוזלים מאוד? 50 שקל. תלמידי בית ספר בכל גיל יכולים לבוא לקונצרט הזה בעלות כזאת. אתם מביאים גם... שנפטר אותם להגיע. נכון. אוקיי, בסדר. אנחנו פשוט, אין לנו הרבה זמן ואנחנו חייבים לסיים, אבל תודה רבה. תודה רבה שחשפת אותנו למוזיקה הקלאסית. תודה רבה גם. ואקיר, רשמת גם את זה. מקסימום בשידור החוזר, תעבור על זה. אנחנו ניפגש. בכלל, לראות אותי בכל מקום. כן. טוב.